הכנה לשינה. הזוהר הקדוש שואל, הלוקטיב קרוב השם לנשברי לב. העובד השם, היינו, מי שכוונתו באלמנת להשפיע, צריך להיות בשמחה בזה שמשמש את המלך. ואם אין לו שמחה בזמן העבודה הזאת, סימן שחסר לו בהערכת גדלות המלך. לכן, אם רואה שאין לו שמחה, אז צריך לתקן, היינו, שיחשוב בגדלות המלך. ואם מכל מקום הוא לא מרגיש, יש לו להתפלל להשם, שהשם יפתח עיניו וליבו, שירגיש את גדלות השם. וכאן מתפתחות בית הבחינות. א', בזה שאין לו הרגשת גדלות המלך, צריך להצטער. ב', צריך להיות בשמחה, בזה שכל הצער מהחסרונות על רוחניות, ולא כמו שאר אנשים שכל חסרונות שמהם מצטערים הם רק על מנת לקבל. וצריך לדעת מי הוא שנתן לו לאדם את הידיעה הזאת שצריך להצטער על רוחניות. ומזה הוא צריך להיות שמח, שהשם שלח לו מחשבות של חיסרון רוחני, שזה בעצמו נקרא ישועת השם, ולכן הוא צריך לשמוח. רבש ג', עבדו השם בשמחה.